להתהל שואם, מולי מחר, רובן יוסף. תהיה, בואי נשאר איתנו על הבמה. כן, זה היה יפה, העיבוד עם הטרנס הקפלה הזה שנכנס באמצע. זה מסכים לחכות את העיבוד הקיים. יופי, אנחנו נשארים עם שלמה צח, שקשור גם לשיר הבא, שליצירתו חברו עוד שני ענקים בתרבות הישראלית. איך הם כולם הגיעו אליך, כל עוד אתה אליהם, אבל זה היה שיתופי פעולה מהממים. אני מתכוון ליואל זילבר. שהיה ממקימי ג'יזבטרון אגב, שהוא פנה לדובי זלצר, שהיה ממקימי להקת הנחל, באמת אושיות גדולות מאוד. וזילבר גמר לדובי זלצר שיכתוב לו שיר לסדרה חדשה שהוא מעלה בערוץ השני, הסדרה רמת אביב ג' שעלתה ב-1995, מאוד הצליחה, ודובי זלצר הציע ליואל זילבר שאת המילים יכתוב חיים קנן. וכך נולד השיר הבא שנשמע, גם בחדר הלידה של שלמה צח, מכיוון שהזמרת ששרה אותו הייתה ליאורה, שחיים קינן מאוד התרשם ממנה בהופעה שלה באותה שנה, באירוויזיון, עם השיר אמן, ונוצר החיבור, והיום את השיר איתך, שיר הנושא של התוכנית רמת אביב ג' תשאיר לנו תהל שואה. איתך.
שוב סוגרים מעגל וחוזרים לשיר.